למה אני נגד מבצעים? פנה אליי לקוח, נקרא לו ג'וני, ואומר לי, תשמע אלעד, אני יודע איך בחג הזה פשוט להפגיז. כל מה שאני הולך לעשות, אני מעלה טיפה את המחירים לפני, ואז עושה 20% הנחה על כל החנות, ומוכר בכמויות. אז קודם כל בוא נתחיל מזה שזה לא ממש חוקי, ולא ניכנס כרגע לנתוני החוק, כדי לא לתת רעיונות לכל הטובים הסדרתיים למיניהם. אבל בוא נסתכל רגע על הקטע הצרכני. תודו שחנות שאתם יודעים שהיא קבוע במבצעים בתקופות מסוימות, מה שאתם עושים זה פשוט מחכים למבצעים. אם אני רגיל לקנות חולצות בבגיר, ואני יודע שבתחילת העונה הן תמיד עולות 350 ולקראת סוף העונה אני קונה 2 ב-300, אז אני יודע שאת המידה אני כבר לא הולך לשנות הרבה, ואני פשוט כל פעם מחכה לסוף עונה שזה יהיה 2 ב-150. כמובן שיש כאלה שאומרים, נכון, אבל יש צבע ודגם שאתה רוצה, ואתה לא רוצה שיחסר, אתה מזמין בדיוק את אותו דבר. אבל רוב הצרכנים מחכים, מה שנקרא, לסוף העונה, לסיילים, והרבה מאוד גופים ורשתות פשוט משתמשים בזה באופן קבוע. לא רק זה, מה שצריך להבין זה שהצרכנים מתרגלים להנחה, ובפעם הבאה שלא תהיה הנחה, הם פשוט לא יקנו. הם יבואו לחנות וישאלו מה המבצע שיש כרגע. ואם אין מבצע, הם לא יקנו, ולא משנה מה המחיר, כי הם רגילים שיש 20% הנחה. אז אתה מתחיל להתעקע כל הזמן עם מבצע, ואז אתה עושה מבצע אחר, ועוד מבצע, ועוד מבצע, במקום לתת לבן אדם את ה-best value, את המחיר הכי טוב. תשימו לב, אנשים אפתים כבר למבצעים, להנחות. לכו בקניון, תסתכלו על החלונות ראווה מסביבכם, כולם פשוט נותנים הנחות. אז אני מעדיף שבמקום זה תבנו איזשהו מועדון לקוחות, תבנו ערך, תבנו סבירה, תבנו משהו שזה תגמול. אם אתה קונה בכמות מסוימת, אתה מקבל משהו בנוסף. לתת הנחות, הדבר היחיד שזה עושה, זה מרגיל את הלקוחות לתרבות רעה, זה שוחק את הרווחיות וזה פוגע בכם. אחר כך לא תוכלו להעלות את ההכנסות כמו שזה היה קודם. אז בלי כל הטריקים האלה, ושלא לדבר על האפקט של פגיעה באמינות, כי הרי הלקוחות לא מטומטמים, ואם יש לכם לקוחות קבועים, תחשבו איך מרגיש לקוח שהוא יודע שזה היה עולה 200 שקלים, ועכשיו אתה מבקש על זה 240 ואומר זה עם 20% הנחה. הלקוח אומר, תשמע, הבחור הזה שקרן, אני לא עושה איתו יותר עסקים, כי סך הכל, כל מה שהוא עושה, זה להקפיץ את המחיר. אנחנו הצרכנים מענישים ברגליים, אנחנו פשוט הולכים למקום אחר. כל מה שאתם צריכים לעשות, וזה מה שאני ממליץ לכם לעשות אחרי שאתם צופים בשיעור הזה, זה לבנות גאנט. גאנט זה תוכנית עבודה שנתית, גאנט שיווקי, ולהחליט מה המועדים שבהם אתם תיתנו משהו ותימנו מלתת הנחות. יכול להיות שאתם תחגגו משהו בנוסף ותיתנו מתנה. יכול להיות שתהיה צבירה, יכול להיות שמעל קנייה מסוימת ייתנו עוד משהו, אבל בבקשה, אל תיתנו הנחות, כי זה לא תורם שום דבר לאף אחד מלבד לשחוק את הרווחיות ולהרגיל את הלקוחות לתרבות רעה. אם חסרים לכם רעיונות, אני מציע לכם להיכנס לערוץ היוטיוב שלי, יש לי קרוב ל-1,000 שיעורים רק בנושא שיווק, הכל מקוטלג שם, או פשוט להוריד את האפליקציה שלנו, חפשו ייעוץ עסקי, הכל נמצא שם. אנחנו נתראה בשיעור של מחר. ביי ביי.